יאללה, גדוד תותח! שבט הנשיא, יאללה! גדוד תותח אימפריה! כולה פתיחה מטורפת, בצ'ילצ'י, כולם שם! קדימה, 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 תותחים! וואו, גדוד תותח! חד שתיים, מוכנים? תשיעי לתשיעי פעולה בנשיא, אין אחד שלא בא זה חובה. גדוד של תותחים, חנוקיון, ימל, ימיר קופים, כולם קופטים, לא עוצרים מטורפים. גדוד של תותחים. בנות פה גברות, הבנים מלכים, לא שמים על כל שאר הגדודים, את הפרסים לוקחים. גדוד תותח הוא מטורף, משוגע, משובח תותח הוא אגדה, גדוד כזה עוד לא היה תותח הוא מטורף, משוגע, משובח תותח הוא אגדה, גדוד כזה עוד לא היה. גדוד תותח! שנה פסיכית הולכת להיות לנו! איי קרמבה תותח! מחכים לכם! היי חניך בגדוד תותח, תבוא לפעולה יהיה מוצלח, כולם באים יהיה פצצה, זאת חובה לא המלצה. היי חניכה תבואי גם ותעשי את זה מושלם, אז תיכנסו לעניינים ותהיו תותחים. אתה תותח, אין מעליך, רק מתחתיך, אתה המובחר מכולם. אתה תותח, אין מעליך, רק מתחתיך, זורם לך רע על פניו. אתה עם הצהוב, אתה בא לפעולת פתיחה? לא, יש לי חוג, וחייבתי במדים של התנועה, בכל מקרה, מה נכננה? מה זה השטויות האלה? אתה בכיתה ח', אתה יודע איזה שנה מטורפת זאת? אתה עם האדום, אתה בא לפעולת פתיחה? בטח שאני בא, חטא אימפריה, אדום שחור בנשמה, טירוף, יאללה שבט הנשיא! גדוד תותח הוא מטורף, משוגע, משובח תותח הוא אגדה, גדוד כזה עוד לא היה תותח הוא מטורף, משוגע, משובח תותח הוא אגדה, גדוד כזה עוד לא היה. שוחט את מי שלא בחטא, חטא שוחט את מי שלא בחטא, חטא שוחט את מי שלא בחטא. גדוד תותח, גדוד תותח, גדוד תותח.